היי לכולם, חזרתי לכן היום שוב בפעם השנייה עם סרטון אחרון לפורים, סרטון צבי או במבי, זה אותו הדבר. אני מתחילה עם שני מייקאפים, אחד בגוון האור שלי ואחד בעיר של לוריאל ושל מק. אני מערבבת את שניהם כדי שאני אקבל גוון אמצעי כזה ולא קיים מדי ולא בעיר מדי. מקבעת את הכל עם ברשת של רואל טקניק דה צ'יק ברוש, ואני מקבעת את הכל עם פודרה של יוסי ביטון, זה פודרה אבקתית. מקבעת את הכל עם מברשת פלאפי גדולה. אני עוברת לגבות, זה קיט קטן שקיבלתי מסמשבוקס, ואני לוקחת את שני הגוונים החומים ביותר באותו קיט. עם מברשת זוויתית אני פשוט מתחילה לסרטט את הגבות, קודם כל מהגבולות, ואז מתחילה למלות מבפנים. בעזרת מייקאפ לבן אני מתחילה להניח על האף-אף. למי שאין מייקאפ לבן, כל המייקאפים או הצבעי מים שיש בוואו, סקר, הביוטיקר גם יהיו מעולים. עם מברשת של אנטנם סינתטית כדורית, אני מתחילה לטשטש קצת את הגבולות. ממש ממש בכלילות, ממש אני לא עושה את זה, אני לא נשארת על זה יותר מדי, כי אני רוצה שזה יהיה נורא כליל. בעזרת מברשת זוויתית, אני לוקחת שוב את שני הגוונים החומים הקיט של סמשבוקס, מתחילה לצייר קו מהסוף של הגבה עד הסוף של האף כלפי מטה, ובאמצע האף על הגשר אני מתחילה להניח את אותו מייקאפ לבן שהנחתי בהתחלה. עולה למעלה, אני פשוט עושה הערות גם על עצמות הלחיים ומתחת לעיניים, אני פשוט עושה הערות ומטשטשת הכל עם האצבע. בעזרת מברשת של זויבה ואותם גוונים חומים מהקיט של סמשבוקס, אני מתחילה קצת לטשטש את הקו את הקווים שיצרתי בצדדים של האף, אני מחדדת יותר את ההצללה, ולאחר מכן אני עוברת לברונזר של בנפיט, ההולה, ביחד עם מברשת של מקה 168, ואני מתחילה ליצור לעצמי עצמות לחיים חדות, וגם אני אחר כך עושה לי הצללה במצח, ברקות, ולא צילמתי את החלק האחרון שעשיתי הצללה בלסת, בקו הלסת, אז גם שם תעשו את זה. ואני פשוט ככה מניחה ומטשטשת, ואני נכנסת כלפי הפנים של התפוחים, אני לא יורדת כלפי מטה, אלא יותר נכנסת לבפנים לכיוון האף. בעזרת עיפרון שחור אני מתחילה לתחום את הקצה של האף כדי שזה ייתן לי את המראה היותר חייתי, ואני פשוט מציירת לי מין תחום כזה, ואז אני מתחילה למלא את התבנית, בוא נקרא לזה. לאחר מכן אני מותחת קו מהסוף של האף כלפי מטה עד לסוף של השפה העליונה, ואני פשוט מתחילה לסרטט רק את השפה העליונה ומתחילה למלות אותה. לאחר מכן עם עיפרון לבן, זה של יוסי ביטון, אבל כל עיפרון לבן שיש לכם יהיה מעולה, אני תוחמת את קו המים התחתון ואני מתחילה לצייר לי מין חצי עיגול ושפיץ לכיוון האף, מין
איך אני אסביר לכם את זה בדיוק, כמו איילנר פנימי כזה. זה לא קשה במיוחד, כי העיפרון נורא קרמי ואפשר תמיד למחוק ואז לתקן, אבל לי לא היה צורך לעשות את זה, כי זה הלך לי ממש טוב. אני פשוט יוצרת מין שפיץ לכיוון האף, ומתחילה ליצור מין חצי עיגול לכיוון הסוף של העין, ואז גם בסוף של העין אני יוצרת לי מין שפיץ איילנר שאני מחברת אותו לגלגל העין, ממש לאיפה ששמתי את המייקאפ הלבן. בעזרת סלית לבנה אני פשוט מקבעת את המייקאפ הלבן על גלגל העין ועל עצם הגבה, וגם אני מקבעת את החצי עיגול והשפיץ שעשינו מתחת לעין. פשוט לטפוח צללית לבנה וזה כל הסיפור. עכשיו עם מברשת זוויתית אני לוקחת כל גוון חום, לא משנה לי איזה, תתפרעו לכן, ואני פשוט מתחילה קצת לתחום את השקע של העין ומטשטשת את זה עם אותו גוון חום עם מברשת פלאפית. עכשיו אני תוחמת את הגבולות של הקו של האיילנר התחתון שעשינו. אני פשוט תוחמת את השפיץ הקדמי עד לאיילנר שעשינו בסוף העין. אפשר לראות, אני תוחמת את זה נורא בקלילות, זה לא קשה עם כל גוון חום שיש לכם. אני בחרתי בגוון חום בהיר יותר, ולאחר הסרטון אפילו עשיתי אותו קצת יותר כהה, אני פשוט לא צילמתי את זה, אבל איזה שתרצו יהיה מעולף. אני פשוט מושכת את זה החוצה לכיוון הסוף של העין. אני ממשיכה עם איילנר, זה איילנר טוש של ג'ייד, זה הזוויתי, ואני פשוט מתחילה לצייר לי איילנר ממש ממש קטן מעל האיילנר הלבן שעשינו, ולאחר מכן אני גם מדביקה ריסים. אני מדביקה ריסים עם דבק שחור של ארדל, וגם הריסים עצמם של ארדל, זה הדני וויספיס. פשוט למורח דבק על הריסים, לחכות שיתייבש, ואני מניחה עם פינצטה מעל העין, ויש לי ככה ריסים ארוכים, ארוכים או ארוכות? נראה לי שארוכים. הריסים ארוכים, וכמו שחיה כזה, במבי, צבי, אני לא יודעת בדיוק איך להתייחס לזה בתור ריסים, אבל הבנתי שלחיות יש ככה ריסים נורא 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 ארוכים, וזה השתלב ממש יפה. אני חושבת שאפילו אם הייתי משיגה ריסים יותר ארוכים מזה, זה אפילו היה יכול לצאת יותר יפה, אבל זה מה שהיה לי. ואני ממשיכה למסקרה של מייבלין ניו יורק, ואני פשוט מחברת את הריסים שלי עם הריסים המלאכותיים. אני שמה מהמייקאפ הלבן על השפתיים ומטשטשת עם אותה מברשת ששמתי איתה את המייקאפ, ועם אותו עיפרון לבן אני מתחילה לצייר נקודות על הפנים, שזה בעצם הכתמים של הצבי. זה הלוק הסופי שלי לצבי או לבמבי, איך שתקראו לזה, זה אותו הדבר. זה הסרטון האחרון שלי לפורים, ככה שבסרטון הבא שאנחנו נתראה זה סרטון רגיל, סרטון ביוטי. כפי שראיתם, לא השתמשתי ביותר מיני מוצרים, זה מוצרים שיש כמעט אצל כל אחת מכן. מי שאין המייקאפ לבן יכולה להשיג בביוטי קר או בסקרה או בוואו, בכל החנויות האלה. וזהו, אז שיהיה לנו חג שמח, חג פורים שמח, אני נהניתי מאוד, מקווה שגם אתן, ונתראה בסרטון הבא. חג שמח.